הדיבר השני בעשרת הדיברות אומר כך, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. לכאורה זה איסור מאוד מסובך. קשה מאוד ליצור אומנות חזותית ולהיצמד ולמלא אחר הציווי הזה. איך אומנים יהודים בכל זאת התמודדו עם הדילמה הזאת? אני, כחוקרת של אומנות יהודית, מנסה לבחון כל הזמן את הגבולות של היצירה היהודית ואת האופן שבו אומנים יהודים התמודדו עם עשרת הדיברות וכמובן עם הדיבר השני. דרך אחת של התמודדות היא להימנע מפיסול חופשי, מפסל תלת מימדי שבאמת מופיע באיסור של הדיבר השני, לא תעשה לך פסל. במקום פסל תלת מימדי, אתם יכולים לראות מאחוריכם תבליט שהוא שטוח יותר, שהוא לא תלת מימדי, למרות שהוא מפוסל, הוא עדיין יותר דומה לדו מימדי. דרך אחרת שניסו אומנים להתמודד איתה, היה ניסיון להימנע מהתיאור של האל, שהוא תיאור מאוד מאוד מקובל, למשל באומנות הנוצרית, שמתארים את האל בדמות אדם, שפועל, שעושה, שבונה. בעולם היהודי אין לנו תיאור אנתרופומורפי, תיאור בדמות אדם של האל, אלא מנסים למצוא פתרונות מופשטים יותר, תיאורים שאינם תיאורים אנושיים, למשל תיאור של קרן שמש שיורדת מהשמיים אל הארץ והאור שהיא מפיצה הוא למעשה מגלם את השריית השכינה ואת ההתגלות של האל בעולם. דרך אחרת היא דרך שופר. שופר הוא כלי שמוציא קול והוא יוצא מבין העננים ומכוון גם כן למטה אל השמיים, והוא מוטיב שמסמל את הקשר בין שמיים ובין הארץ.